היי חברים, אני עכשיו עם מגפיים, אני עכשיו בכביש, אני הולכת לקנות דברים, יש לי פה 100 שקל במטריה, במקרה שירד גשם. טוב, חכו רגע, פתחתי את המטריה, אני עכשיו הולכת לשם ביחד איתכם. רגע, יש מבול, איזה גשם, תראו גם שלוליות. וואו. אבל יש לי מכנס חדש, אז אני לא יכולה כל כך. זה קצת, אני יכולה. וואו, תראו איזה כיף זה. במצלמה לא כל כך רואים טוב, אבל אצלי זה כאילו רואים ממש טוב. תראו, יש פה אפילו שלולית גדולה. שלולית גדולה. גדולה. בסדר. אני ממש אוהבת. יש שם גם שעשועים, אבל אני לא הולכת להיות שם. מי שמכיר את הרחוב הזה, אז אני אתאר איפשהו פה. הנה, חנות גלידות, חכו. חבר'ה, בכלל סגור. אני לא יודעת מה לעשות. יש שם איזה קטנה. טוב, תראו כמה שלוליות, כאילו אני מתה. תראו, יש פה שלולית גדולה, תראו, אפילו במצלמה רואים את זה. ווי. אני ממש אוהבת את הגשם. ווי. איזה כיף זה. 3, 2, 1. טוב, זה קצת. לא אכפת לי, יש לי מכנס חדש. לא אכפת לי. חמוד. אם אתם רוצים, אני יכולה לעשות חלק 2. טוב, ביי.